בעל תשובה חייב לדעת שמוטלת עליו אחריות רצינית. הוא חייב לייצג את אמת התורה בפני אנשים, ולדעת שאי אפשר לבוא בתלונה או בטענה אל הזולת. אפשר לדבר איתו, להגיד לו, לשכנע אותו, לאהוב אותו. אתה לא יכול לכפות עליו, אתה לא יכול לבוא אליו בטענה. זה קשה, כי ברגע שהאור מאיר, פתאום תופסים ומסתכלים, היה אצלי בחור, שאכל אצלי כמה שבתות, חילוני, בא בלי כיפה ואכל, הוא והחברה שלו. וכן ולא, ואנחנו פחדים ומה יהיה, וככה וככה וככה, ותבין, וגם החילוני, ויש לנו קריירה, ויש לנו עבודה, יש לנו מקצוע. יום אחד הוא נעלם, אחרי כמה שבועות, אני הולך בית כנסת ביום שישי, אני שומע אותו צועק, אורי, אורי, ומסתכל אחורה, הוא בא עם כיפה על הראש. אורי אומר, חזרנו בתשובה. מתי? הוא אומר, עכשיו. פעלנו, הלכנו לבית לאכול, באוכל מדברים, פתאום האדם הזה אומר ככה, אני לא מבין את החילונים, אני מסתכל עליו. לפני שבוע, איפה אתה היית? מה אתה דיברת? וזה לא סתם. כי ברגע שאדם עושה את הסוויץ', פתאום הוא תופס את מה הוא עשה ואיפה הוא היה ואיך הוא התנהג, זה נראה לו כזאת שטות, ברגע אחד. אז זה קשה להתגבר על הרצון שאתה פתאום רוצה להעביר אל העולם החילוני שאתה בא ממנו את האמת שהתגלתה לך. ואתה אומר, בואו, ואם לא רוצים לשמוע אתה כועס, בואו אני אראה לכם, ואתה כועס, גם לי היה אותו דבר. זה לא נכון, אין שום רשות. החילוני גם כן צריך להבין שאי אפשר לעבוד בשנאה, הרי היו מקרים של הורים שזה היה האסון הכי גדול בעולם, זה הרי ממש נורא והיום. הבן חזר להיות יהודי, אסון קרה להם. אבא שלך היה כמו הבן שלך, אביך נראה כמו בנך, רק אתה כפרת בתורה בסך הכל כמה עשרות שנים. כמה זמן קיימת הכפירה החילונית בעם ישראל בסך הכל? 80 שנה, 90 שנה? לא היה מושג יהודי חילוני, אלפי שנה. אביך וסבא שלך וסבא של סבא שלך נראה כמו הבן שלך, פתאום אתה לא, הבן הלך, אולי אתה הלכת לעם ישראל? ואתה צריך לעזור לעם ישראל. אין טעם לעשות את זה בכוח, אין טעם. חייבים לראות מה כואב לו, ולא לנתק איתו מגע, ולא לבוא אליו בטענות, אלא לקרב אותו, ואפילו יעשה מה שיעשה. לפעמים זה זמן, זה תקופה, גיל מסוים, צריך לבוא, תגיד,